עם כל כך הרבה צורים מפחידים ומרשימים בעולם, מציאת הכי חסרי פחד זאת משימה מרתיעה. ובכל זאת, בסרטון של היום, נראה לכם את הסרט בעלי החיים חסרי הפחד שאתם חייבים להכיר. חלק מאלה עשויים להפתיע אתכם, וחלק אתם כנראה שלא ידעתם עליהם בכלל, אז כדאי לכם להישאר עד הסוף. בואו נתחיל. במקום העשירי, גירית הדבש. גירית הדבש נמצאת בכל רחבי הודו, אסיה ואפריקה, ולמרות שמה, גירית הדבש דומה יותר לסמור מאשר גירית. יש לה מעט רופאים טבעיים, הודות לאור האהבה שלה וחוזקו המדהים. גירית הדבש ידועה גם כמתחרה עזה בכל הנוגע למאבק. החיות הקטנות האלו אפילו ניצבו כשהן תופסות הראיות במרכז הגמילה מאוללולו שבדרום אפריקה. גירית אחת שם הצליחה לקרוע את עצמה מהתחום שלה לפני שעברה מתחת לגדר חשמלית על מנת לתקוף אריות השוכנים בקרבת מקום. נראה שגירית הדבש החליטה שהם פולשים לשטחה והיא עשתה את כל מה שגירית הדבש עושה הכי הרבה טוב. רבה עם כולם! גירית הדבש יכולה גם לשרוד המון סוגי ארס של נחשים, כך שהם גם שמחים לקחת על עצמם נחשים. אורם רופף, עבה וגמיש, ומאפשר לגירית הדבש לתמרן את דרכה לעמדה תוקפנית נגד בעלי חיים אחרים. האור שלהם יכול גם להדוף בקלות גם חצים וגם חניתות. בנוסף לכל אלה, לגירית הדבש יש תפרים חזקים וחדים ולסתות חזקות מלאות ושיניים חדות. בקיצור, החיה הזאת היא מפחידה וחסרת פחד. במקום התשיעי, תנין הנילוס. לטורף הזה שהוא בין אלה שהם בראש הפסגה אין ממה לפחד. לתנינים כאלה ואחרים של תנין הנילוס שנהנים מטבילה בעמקים מלוכים. הם מעדיפים אגמים, נהרות ושדות וגם ביצות. תניני הנילוס יכולים להגיע לאורך של כ-5 מטרים ומשקלם עד 750 קילוגרם. חלקם אכן חורגים מזה, מה שהופך את תנין הנילוס לזוחל השני בגודלו בכל העולם. האור העבה שלו והשיר בקסקסים של התנין משוריין בכבדות ומאפשר להם להדוף בקלות כל התקפה אפשרית. תניני הנילוס אמנם חולקים קצת מקום עם היפופוטמים, כך שהם צריכים להיזהר מדי פעם משכנם הרעים, אך בדרך כלל מסוגלים להרחיק כל חיה תוקפנית. תניני הנילוס אוהבים לשבת ולחכות לטורף שיתקרב קרוב מדי, הם נשארים חבויים עד השנייה האחרונה. אז אפשר להגיד שלחיה הזאת יש יותר סבלנות מכל מה שאי פעם דמיינתם. אבל בואו נראה את החיה הזאת כאן בתור של דואר ישראל, נראה איך היא תגיב. במקום השמיני, בבון. הבבונים מדורגים בין הקופים הלא אנושיים הגדולים ביותר, והם קיימים על פני כדור הארץ לפחות כמה מיליוני שנים. הם הצליחו לשלוף את ההישג הזה בכך שהם ערמומיים ביותר, ונמלאים ממריבות אם הם לא צריכים לתקוף. בכל זאת, הבבונים מוכנים יותר מללכלך את האדם אם צריך. לקופים אכזרים האלה יש לסתות מסיביות ועוצמתיות העמוסות בשיני כלב חדות, והם לא מפחדים להשתמש בהם כדי לבצע את העבודה. הבבונים משתלטים על שטחים ספציפיים ומשתנים מעת לעת על מנת לעקוב אחרי מקורות מזון. לכל להקה בממוצע יש כ-50 בבונים, מה שהופך אותם לקבוצות מפחידות למדי. כאשר הם מאוימים, הבבונים חושפים את השיניים שלהם לפני שהם נעשים אגרסיביים ביותר. לדוגמה, מתי שהם נלחמים בעצמם לצורך שליטה, וברגע שהם מתחילים להילחם, הם תוקפים ולא מספיקים עד שהמפסיד לבסוף בורח או מוקה מספיק או אפילו מת. אז בקיצור, טיפ מטופ 10, תשארו בבית ואל תצאו ותחפשו בבונים. לא שיש, אבל עדיין, תשארו בבית. במקום השביעי, הקז'ואר. ציפור חסרת מעוף, ילידת ניו ג'יני ואוסטרליה, הקז'ואר דומה קצת לאמו או ליען. הם מעדיפים להתרחק מבני אדם ביער העמוק, ולא כל כך הרבה ידוע עליהם כרגע. הודות לטבע הביישני שלהם, אנחנו אכן יודעים שיש להם כפרים גדולים, 2 על כל אחת מרגליהם. קז'ואר יכולים לרוץ בקלות ביער הצפוף ללא בעיות ובעלי רגליים חזקות במיוחד. הם יכולים לרוץ עד 50 קילומטרים לשעה ויכולים לקפוץ עד ל-5 מטרים. קז'וארים הם גם שחיינים מצוינים וידועים שהם חוצים רצועות עמוקות של אוקיינוסים. לקז'ואר יש מוניטין רב שנים של תקיפות אנשים ובעלי חיים. בעוד שחלק מהם מבויתים, אפילו הקז'וארים המאולפים עלולים להתפרק ולתקוף ללא רגע צפוי. כאשר הם עושים זאת, הם משתמשים ברגליים החזקות שלהם כדי להכות את יריבם. יחד עם התפרים החדים שלהם שיכולים לגרום לנזק בונוס, הקז'וארים הרגו אנשים בעבר. ולמרות שהם בדרך כלל מפסיקים, במקום זאת הם ישאירו אתכם פצועים ושבורים בשמחה. אתם מכירים את המשפט רק נראה תמים? אז כן, זה בדיוק ההפך, הציפור הזאת לא נראית כל כך תמימה ובואו, היא ממש מסוכנת וחסרת פחד. במקום השישי, שד תסמני. שד תסמני חיות כסטורפות. לשד התסמני יש מוניטין די מפחיד למרות גודלו הקטן, מבט לא צנוע במבט מרחוק, אבל תאמינו לי, אתם לא רוצים להתקרב יותר מדי.
עם זאת, מכיוון שלחיות הקטנות האלה יש כמה מאפיינים אימתניים מלכתחילה. קודם כל, יש להן ריח רע מאוד, ויתר על כן, כאשר הן מאוימות, הן שחררו צעקה נוראית שהיא גם רועשת במיוחד. וגם בואו נתייחס לעובדה של הלסתות הקטנות האלה, יש גם חוזק לא קטן. כששד התסמני מחזיק בשיא שיש לו את כוח הנשיכה החזק ביותר לחיות מסת מגוף כל סוג של יונק טורף, כשהם נושכים הם יכולים להחזיק מעמד כאילו החיים שלהם תלויים בכך. צייד יתר של בני אדם ומחלות חיסלו הרבה שדים תסמנים, אבל עדיין יש לדאוג לשאר אם אי פעם תסתובבו בטבע. החדשות הטובות זה שהן נמצאות רק באיטסמניה, אז רוב האנשים לא צריכים לדאוג להסתבכות עם שדים תסמנים באופן קבוע. חיות אלה יכולות לרוץ במהירות של עד 13 קילומטרים לשעה, ובעלי מרכז כובד נמוך כשהם בתנועה, מה שהופך אותם לציידים מומחים. ברגע שהם תופסים את המטרה שלהם, הם משתמשים בתפרים כדי לאחוז בטרף שלהם, ואז נושכים אותו שוב ושוב עם כל 42 שיניים. עכשיו אני מבין למה קוראים לחיה הזאת שד או שטן תסמני. בקיצור, אם אחותכם הקטנה מפחידה, חכו עד שתתעסקו עם החיה הזאת. במקום החמישי, היפופוטמים. היפופוטמים הם צורים מסיביים המעדיפים להיות סביב מקומות רטובים כמו נערות או ביצות, והם מסתובבים כל היום, משתזפים כשהם שקועים עד לראשם במידת האפשר. אך הם יכולים להפוך לאגרסיביים ביותר משום מקום. ההיפופוטמים אחים למספר גדול של מקרי מוות של בני אדם בשנה. הודות לתוקפנות שלהם והאופי הטריטוריאלי שלהם, כשמרגישים שהמרחב שלהם מאוים, הם לא יססו לתקוף ולדוף את הפולש, לא משנה כמה הוא גדול או אכזרי. היפופוטמים הם ממש לא בדיחה, ומשקלם מעל 1,300 קילוגרם. יש להם גם לסתות מסיביות ושיניים ענקיות, בהן הם משתמשים כדי להשביע בצורה מפחידה. האם יצא לכם לראות סרטונים של היפופוטמים שמאכילים אותם באבטיחים שלמים והם פשוט אוכלים אותם כאילו זה ענב אחד קטן? פשוט מטורף. במקום הרביעי, קייפ בפלו, חיה ענקית שאינה טורפת. עם זאת, הקייפ בפלו בוגר לחלוטין ולא צריך לדאוג להיות טרף. יש לו אור עבה וקרניים חדות, בהן הם יכולים להשתמש כדי לפגוע קשות בכל טורף שתוקף אותם, תוך כדי שימוש בגודל שלהם לטובה. הם יכולים לרדוף אחרי כמעט כל איום, והם גם ערמומים מאוד וטריטוריאליים ביותר, מגיבים בכוח לכל האיומים הפוטנציאליים. טוב, אנחנו לא יודעים מה איתכם, אבל הקיי בפלו עשו להיות החיה ברשימה הזאת שהכי מפחידה אותנו, רק בגלל שהטבע הצנוע שלו מזביע את ליבו של רוצח אמיתי. משהו אחד לא במקום, הוא מסתער עליכם עם הקרניים שלו ומשפל אתכם. נראה שבמקרה הזה הבשר זה לא מי שנרצח, אלא הרוצח. במקום השלישי, צירה יפנית. הצירות היפניות ידועות גם בשם צירות ענקיות. הן סוג הצירה הגדול ביותר בעולם, והם תוקפים במיוחד כמעט כל הזמן. הם צדים באופן קבוע דבורים והארץ שלהם פוגע ברקומות של הקורבנות. הם יכולים לזריק הרבה ארץ בעוקץ אחד, כאשר אנשים רבים שנעקצים מהצירה היפנית דורשים להשפוז מיידי בגלל הארץ המרבי. נוסף על כך, צירות אלה יכולות לעקוץ שוב ושוב ובמהירות ולעשות זאת ללא היסוס. הם חיים בכוורת ממש גדולה, אז כדי להתקרב אליהם בלי ציוד מוגן זאת סכנה של ממש. טוב, אחרי החלק הזה בסרטון אני חושב שאני אוהב דבורים קצת יותר. במקום השני, צבוע מנוקד. צבועים אלה נהנים מתפוצה רחבה ומספרי אוכלוסייה רבים במקומות רבים בעולם, אך לרוע המזל הם גם קורבנות של ציידים, במיוחד מחוץ לאזורים המוגנים בהם הציידים אגרסיביים הרבה יותר. הם הטורפים הנפוצים ביותר באפריקה ומתקבצים יחד בקבוצות מסיביות המאפשרות להם לשלוט על מזון. צבועים הם לוחמים מרשימים והם מבריקים באמת. הם יכולים לרוץ במהירות של עד 60 קילומטרים בשעה ולתאם התקפות בקלות. פעמים רבות הם ירוצו בין עדר לעדר על מנת לבחור מטרה מתאימה ולתת לשאר הקבוצה לדעת מה עומד לרדת. לצבועים יש מבנים חברתיים מורכבים ומסתמכים על שאר חברי הקבוצה שלהם להגנה ולאינטראקציה חברתית. הם ציידים מטורפים וטורפים מגוון רחב של בעלי חיים הידועים בכך שהם מביסים חיות בינוניות וגם גדולות. צבועים מנוקדים לא ממש מפחדים מהאריות כל עוד יש להם את הכוח במספרים ויעמדו בשמחה מול גאווה של אריות מבלי להיבהל. במקום הראשון, גורילה. גורילות הן קופי אדם המעדיפים לחיות ביער. הם נמצאים בכל רחבי אפריקה שמדרום לסהרה, אם כי הם רשומים כרגע כמצוי בסכנת הכחדה. הודות לצייד ולאובדן בתי הגידול, הגורילות מתחלקות רק לשני מינים, שהם הגורילות המערביות והגורילות המזרחיות, הגדולות מכל הפרימרטים החיים. לגורילה יש DNA דומה ל-99% לזה של בני אדם עם קצת יותר שיער ומבנה גוף אחר, מה שהופך אותם לקרובי המשפחה הכי קרובים אלינו. גורילות הן יצורים עצומים והן חזקות יותר בקלות מבני אדם.
זכר ממוצע יכול לשקול עד 230 קילוגרמים ורובם גדלות עד לגובה של כ-185 סנטימטרים שהם די ענקיים. ובנוסף, טווח הזרועות שלהם הוא 250 סנטימטרים ומאוד מרשים. חלק מהגורילות יכולות לשקול עד 300 קילוגרם, אבל זה בדרך כלל לזכרים הסובלים מעודף משקל בשבי. גורילות הן גם אינטליגנטיות ביותר ובעלות מבנים חברתיים מורכבים. אם יצור בלתי רצוי אחר שוטט בשטח שלהן, הם יפתחו בהתקפה מעורבלת שתגרום למוות של אותו היצור. נקבות נלחמות קצת פחות מגברים, אך לפעמים נלחמות זו בזו על גישה חברתית לזכרים. כנראה שלא היחידות שעושות את זה. אז זהו, זה הכל היום. אם הגעתם עד לפה, אל תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים וכמובן להירשם לערוץ. תרשמו לנו למטה בתגובות מה היה המקום העוף שלכם. מקווים עוד שנהנתם. עד כאן, טופ 10.